לנעוץ שיניים בשורש העניין, לא לפחד לשבור, זה טוב בשביל זה. זויה, גם הפמיניזם נמצא בסכנת הכחדה בסדר היום הנוכחי. את לא רואה שזה כבר קורה? את לא רואה שהמאבק הפמיניסטי הולך והופך קשה יותר, בסיסי יותר? אני אגיד לכם ברמה אישית, באתי עם המון כוונה לשנת השירות הזאת. באתי עם המון רצון טוב.
אמרתי, צ'יפס, פאו, פרטטטה, שברת לי את הצ'יפס, פאו, פרטטטה, יורד לי קטשו, או, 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 או. שהפחד להחמיץ ישבור עם דימוי הפתקנות בחרדה הזאת מהזדקנות. אלה רק חלק מהדברים שאמרת מתוך השינה והרשימה הנמשכת. למשל, ראיתי היום דוכן שמסרקים בו טונה, לא מבין כלום, אבל גם איפשהו קצת כן. זה כמו להביט בראי מכוסה עדים. הלא ברור מרגיש מוכר, יש גבול. הוא יצא לו איזה סוג של פיים. תמשיך להגיד את זה.